כשאנחנו נכנסנו בעצם לרצועה, אנחנו נכנסנו על בסיס רחוב, ואיך שאנחנו נכנסנו, כינסו את כולנו, המ"פ שהיה אחראי על המוצב, כינס את כולם, והבאנו איזשהו תדריך לגבי אופן ההתנהלות שלנו בפנים. היה שעת לילה מאוחרת, היה חושך, וכולנו נדרשנו למשמעת מאוד רצינית בעניין התדריך הזה ספציפית, ואז על כל השלכותיו שאני אפרט. אז הוא פירט כל מיני נועלים שמבצעיים, איפה מותר לטייל, איפה אסור לטייל, אסור להסתובב לבד מחשש לחטיפות וכו' וכו'. ובין יתר הדברים הוא ציין בלב חמור ביותר לעלות לגגות. מה שהוא הסביר למעשה זה לחיל האוויר יש אור ירוק לראות על דמויות בגגות. חיל האוויר לא תמיד יעשה את ההפרדה, או לא תמיד יש לו את היכולת לסגור מעגל כל כך מהיר, אם מדובר פה באזרח, בחייל, במחבל, מבחינתו, אדם של הגגות הוא מופלל. ונאמר לנו שזה משהו שהוא כלל צהלי, כלומר, מבחינת כל הכוחות בשטח, יש פה לב ברור, חד, שאין לו יוצאים מן הכלל. כלומר, אין לאף חייל צהל מה לעשות על הגג, עלייה לגג פירושה, ממש כמוה כהתאבדות. כי כוחות אלו יורידו אותך? כן. מה שנאמר זה שבאמת יש כלי טייס כאלה ואחרים שפשוט יורים על דמויות שנמצאים בגגות. כלומר, אנחנו ידענו שיש כל מיני מסוקים ומטוסים למיניהם שבשמיים, שומעים אותם כל הזמן, רואים אותם כל הזמן, ולכלי הטייס האלה יש יכולת אש, ואין פה משחקים. כלומר, מי שנמצא על הגג, תמו בראשו.